שקשורה לזה מהמדרש שמביאים על בלעם. כתוב במדרש, ואחבוש את חמורו. רש"י מכאן שהשנאה מקלקלת השורה, שחבש הוא בעצמו. אמר הקדוש ברוך הוא רשע, כבר קדמך אברהם, שנאמר וישכם אברהם בבוקר. ויחבוש, אתם רואים שיש מלחמה על ההכנות. בלעם מכין, אברהם מכין לפניו. אבל המדרש אומר משהו אחר. המדרש אומר שקדמך אברהם לעקוד את יצחק בנו. מה קשור עקדת יצחק לנושא של בלעם? אם זה לדבר על זריזות, אז אברהם היה זריז קודם. אבל מה הקשר של עקדת יצחק פה? מה זה קשור? ומה זה קשור אלינו שלושת השבועות? חז"ל אומרים, כל מי שיש לו שלושה דברים הוא מתלמידיו של אברהם אבינו. מי שיש לו עין טובה, רוח נמוכה ונפש שפלה, ומי שיש לו עין רעה ורוח גבוהה ונפש רחבה, זה מתלמידיו של בלעם הרשע. רואים שפרקי אבות הם משווים בין אברהם לבלעם. יש כנגד זה משהו שהוא הפוך לכנגד זה. ומישהו מתלמידיו של אברהם אבינו, אז הוא זוכה להנחילו אהבה יש, אוצרותיהם המלא, הוא זוכה לכל הברכות שכתובות בתורה. ומי שהוא מתלמידיו של בלעם, אז הוא יורד לגיהנום, יורד לשחת. אומר הקדוש ברוך הוא, זכור נעמי מה יעץ בלק מלך מואב למען דעת צדקות השם. אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, כמה צדקות עשיתי לכם שלא כעסתי באותם ימים, שאילולא הייתי כועס לא נשאר שרית ופליט מישראל. תגידו לי היום, הקדוש ברוך הוא כועס עלינו או לא כועס עלינו? סגר לנו את העולם, סגר את המדינה, סגר את האולמות, אין אירועים, אין בר מצוות, אין חתונות, אין כלום. בית הכנסת 19 איש, הנה יש פה ברוך השם 19, יש פה חומה, עוד 19 חומה. מה זה הגבלות האלה? סגרים, עניינים. כביכול יש פה משהו שקשור לבלעם. כתוב, ומה יזעם לא זעם השם, מה יקוב לא קבע השם. הקדוש ברוך הוא באותם ימים הוא לא כעס והוא לא זעם, וזה למען צדקות השם, שהוא עשה איתנו צדקה. בואו תראו, שורש הדברים הוא, בורא עולם ברא את העולם בחסדו יתברך. כל העולם כולו עניינו חסד, עולם חסד ייבנה. ובמי זה התחיל? אבל יש מקום אחר שכתוב שהקדוש ברוך הוא רצה לברוא את העולם במידת הדין, ראה שאין העולם מתקיים, שיתף איתו את מידת הרחמים. אז תחליטו, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בחסד, או שהוא ברא את העולם במידת הדין? תחליטו, או חסד או דין. אבל אמרנו עולם חסד ייבנה. הקדוש ברוך הוא רצונו להיטיב, זה השורש הראשון של הבריאה. הקדוש ברוך הוא רוצה להיטיב, רוצה לתת חסד. בראשית ברא אלוקים את הארץ בעיברם, אל תור שמיים וארץ בעיברם, אלא באברהם, כי אברהם זה מידת החסד. עולם חסד ייבנה. אז מה פתאום שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם במידת הדין ואז שיתף את מידת הרחמים? אז תחליטו, או חסד או דין. אומר הרב, תדעו לכם שבורא עולם באמת עניינו לברוא את העולם רק במידת החסד, רק חסד. אבל המתנה והחסד הכי גדול שבורא עולם יכול להעניק לנו, שנהנה ממנו, זה צריך לבוא על ידי שכר. זה לא יכול לבוא, אתה יודע, במתנה. במתנה יש עם זה בושה, במתנה יש עם זה, יש עם זה לא מגיע לי, כן מגיע לי. זה לא הטבה שלמה. הטבה שלמה זה בא בשכר. הנה עכשיו, שהקדוש ברוך הוא השאיר לנו מקום לעבוד בשביל לקבל את ההטבה. האמת היא רק לקבל הטבות, רק לקבל שפע, רק לקבל הכל. אבל הוא לא יכול לתת לך את זה בצורה של רק לתת, כי זה לא הטבה אמיתית. הוא צריך לתת לך את זה. הנה עכשיו תראו, יש אנשים בחל"ת, נכון?
הם מקבלים כסף מהדמי האבטלה, מקבלים. אלא אני גם בחל"ת. ברוך השם נכנס כל חודש הכסף, השתבח שם הולד. אבל מה, אנשים רוצים לחזור לעבוד, למה? כי יותר כיף להם שהם מרוויחים את הכסף שהם עובדים. הם מרגישים יותר טוב עם זה, הם מרגישים שזה מגיע להם, ההטבה היא אמיתית עכשיו. וזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. איך כתוב? שכר חרב עבודתכם. העניין של ההטבה שהיא תבוא על ידי שכר. אז ממילא ברוא עולם, הוא לא יכול לברוא את העולם רק במידת החסד, רק את העולם חסד ייבנה, הוא היה חייב להכניס פה עוד בריאה שרצה הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם במידת הדין, בשביל שהדין הזה זה העבודה שהיא תהיה. נכון, נכון, זה בדיוק שאנחנו מסבירים. אז כאן תמוד השכר, איך אנחנו אומרים בתפילה? טוב יצר כבוד לשמו. טוב יצר, הקדוש ברוך הוא יצר, הטוב שהוא יצר זה כבוד. אם אתה נותן לו כבוד, אז אתה מקבל את הטוב, ממילא, אתה מקבל את הטוב. זה השכר שהקדוש ברוך הוא ברא. אתם יודעים, יש את המילה, הרי בלעם הוא מידת הדין. הוא רוצה לקלל. מידת הדין רוצה לקלל. והוא ידע מתי הקדוש ברוך הוא, את אותו רגע שהקדוש ברוך הוא היה כועס. מה זה רגע? מה המילה רגע? מה פירוש המילה רגע? יש לנו פסוק, שפת אמת יקוד לעד ועד הרגיע לשון שקר. הרגע, מה פירושו של המילה רגע? רגע, תחכה לי רגע? לא. רגע, יש עוד פסוק. כתוב רוגע הים ויעמו גליו. יודעים, למדו מפה שרוגע, תירגע, מהמילה הזאת, רוגע הים, תירגע, אבל זה לא נכון. רש"י אומר שמשבר את גבעותו של הים. רוגע הים, הכוונה, המילה רגע, זה הכוונה שבירה. אני משבר את גבעותו של הים. אחד שהוא רגוע, לא שהוא רגוע הוא נח, רגוע המילה שהוא שבור לרסיסים, זה המילה רגע. זה נקרא רגוע. רגע. שבירה. אתם יודעים, הטבע זה בא בזרם. כשאתה שובר את הזרם, אתה משבר את הרגע, אתה משבר את גבותו של הים, זה המילה רגע. שפת אמת תיקון לעד. אמת היא תיקון לעד. ועד ארגיע לשון שקר. אם זה רגע, אני חותך, שובר, מפריד, זה שקר. אמת זה תיקון לעד. זה חיי נצח. נקודת זמן קטנה בלי המשך. אתם יודעים, הקדוש ברוך הוא, זה נקרא, וכמה זה עמו? רגע. הקדוש ברוך הוא, רגע, זה הזמן שהוא כועס. אבל זה רגע אחד, זה נפסק. אחרי זה ממשיך משהו חדש. בראשית ברא אלוקים את השמיים. כל יום הקדוש ברוך הוא, בכל יום הקדוש ברוך הוא מחדש את מעשה בראשית. בכל יום המאורות, המשך העולם, ובכל יום הוא כועס, רגע, זו מידת הדין. רצה הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם מידת הדין, רגע. רז רע שאין העולם יכול להתקיים, כי זה שבירה, שיתף את מידת הרחמים. אז אמרנו ככה, אלה שתי נקודות העולם. הנקודת העולם שהיא מידת החסד של אברהם, אלה תודות השמיים והארץ ביברעם באברהם. אתם יודעים, הרמב״ם אומר, אברהם הוא עמודו של עולם. עמוד העולם זה אברהם, מידת החסד, הוא התחילת הבריאה לא נבראה אלא מתי שאברהם התחיל. אברהם התחיל את תכלית הבריאה, לכן מי שאברהם נולד התחילו 2,000 שנה של תורה. אברהם הוא היה אלה תודות השמיים בארץ ביברם, אברהם התחיל את הבריאה, כי הבריאה מידתה חסד. רצונו של אברהם זה רק בשביל לקיים את המצוות, לעבוד בשביל לקבל את העונג בתור שכר. זה תכלית הבריאה. אתם יודעים, אברהם אבינו הוא היה הראשון לנביאים. הוא היה ראשון לנביאים.
משה רבנו הוא אבי הנביאים, אבל הוא נולד לאברהם אבינו. אברהם אבינו היה ראשון לנבואה, הוא הנקודת התחלה האמיתית של הבריאה. עולם חסד ייבנה. אברהם הוא הראשון שביטל עבודה זרה. כמה עבודה זרה הם צריכים לבטל, חבר'ה? כמה עבודה זרה? אה? איפה שאתה לא נוגע, איפה שאתה לא זז בחוץ, הכל עבודה זרה. מה קרה לכם? משרד הבריאות, משרד הביטחון, ביטחון פנים, לא המשטרה, לא הצבא, לא, או תחליטו, הם יחליטו מה יהיה. עכשיו חגי תשרי, דנים, אם יש תקיעת שופר או יראו את זה בזום. אתה מבין? עבודה זרה, בכלל אנשים לא חיים בעולם שהקדוש ברוך הוא נמצא. אנשים מדומיינים לגמרי. בא אברהם אבינו, הוא היה הראשון שביטל את כל העבודה זרה. למה הוא נקרא אברהם העברי? כולם בעבר אחד, הם עשו נעשה מגדל, נלחם עם בורא עולם. מה, לא עושים היום מגדלים? לא נלחמים עם בורא עולם היום? רק עם בורא עולם נלחמים היום. ועל חושבי שמו. על מי עושים סגר? בתל אביב יעשו סגר? אין דבר כזה. איפה שיש עבודה זרה לא יש סגר. אנחנו יכולים לברוח לעבודה זרה שם, שם אין סגר. איפה שיש חושבי שמו, איפה שנמצא בורא עולם, יש סגר. זה מהכללות של בלעם, בואו נראה עוד מעט, תראו מה זה. בלעם, חז"ל אומרים שאומות העולם באו לקדוש ברוך הוא בטענה. למה לישראל יש נביאים ולנו אין? מה הקדוש ברוך הוא? אני אתן לכם גם נביא. נתן להם נביא את בלעם. הוא לא היה פשוט, הוא היה כמו משה רבנו היה בנבואה. אמנם הוא לא היה כמו בדרגה של משה, אבל בחינה של הנבואה, הוא ידע מתי הקדוש ברוך הוא כועס. למה הוא רצה לקלל? הוא ידע מתי הוא כועס. אם לא הקדוש ברוך הוא לא היה כועס באותם ימים, הוא ידע בדיוק לכוון. הקדוש ברוך הוא סידר את זה, זה יבוא דרך חתומה. דרך חתומה זה יבוא. מה, אתה לא רואה איך הרשעים מצליחים היום? הם באו מההשראה של בלעם. דוד המלך אומר שאתה רואה את הרשעים מצליחים. עד אבוא מקדש אל, אבינה לחריתם. אם אתה בא לבית המקדש, אתה בא לבית הכנסת, אתה שומע שיעורי תורה, אתה מאמין שהם לא מצליחים באמת, אבל זה נראה כאילו בחוץ שהרשעים מצליחים. הנקודת ההתחלה של הבריאה של בלעם זה אל זוהם בכל יום, מידת הדין. הקדוש ברוך הוא, וכמה זה עמו רגע. בלעם, אתם יודעים, אברהם הוא הברכה של העולם? הברכה של העולם. אנחנו עם ישראל זכינו לברכה של העולם. אנחנו בני אברהם, יצחק ויעקב. בלעם הוא הכללה של העולם. העולם נתפס במציאות שלו, בוא נקלל, מידת הדין. אתם יודעים, אש זה דין, מים זה חסד, אפר זה מידת הדין, לאו בר גיבול. מה זה דין? זה מופרד, אני לא יכול לצרף משהו, אני לא יכול לחבר משהו. איך אנחנו אומרים על אלה שעושים עבירות, אחרי זה הם קמים בבוקר, מרגישים רע, למה? כי לתאווה יבקש נפרד, נכון? אדם שעושה תאוות, הוא מרגיש אחרי זה פירוד, הוא מרגיש שבור, הוא מרגיש רצוץ. מה בלעם רוצה? שתעשה עבירות. שתרגיש אחר כך רצוץ, נפריד אותך מהבריאה, נפריד אותך מהבורא. ואלו גם, יש פה שעון מעורר, שתבח שמו לעד. זה שלך. אלא, אגיד לה, נתן, אני מגיע, יש לנו פה הפתעות. תאמין לי, הרבה זמן לא הייתי פה, מוסיוף. היית חסר לנורא. אורך השם, זכינו לחזור. היינו בגלות קצת. שליטה בגלותה. ואלו שתי השכמות של אברהם ושל בלעם. והשכם אברהם בבוקר. בבוקר זה מתי שהעולם מתחדש, שמתחיל חסד, אברהם, והשכם אברהם בבוקר.
אבל בלעם קם בבוקר לקלל. זה בהשכם אברהם, בלעם. שתיהם באו. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לבלעם, רשע, שאברהם קדמך. ומה אמרנו בהתחלה? אומר המדרש שהוא עקד את יצחק, וזה הזכות של אברהם, עקדת יצחק. מה זה קשור עקדת יצחק אלינו? אומר הרב משה שפירא, אומר, מדוע עקדה היא הייתה הכף המכריע? אתם יודעים, יצחק, מה זה לעקוד? מה זה עקדת יצחק? מה, עקדה שיצחק אמר לאברהם אבינו, עוקדן יפה, שלא ייפסל הקורבן? מה, עקדה, לעקוד את הקורבן, זה העניין? לא. העניין, עיקר העקדה, תראו, זה סוד העקדת יצחק. עיקר העקדה, שמידת הדין שיצחק, אברהם שהוא חסד, הוא עוקד אותה ומכניס אותה אליו. הוא לוקח את מידת הדין ועושה מזה לעבוד את הקדוש ברוך הוא בשביל לקבל שכר. זה עקדת יצחק. עקדת יצחק שאברהם לוקח את כל הדין והופך אותו לעבודת השם. אני אעשה מזה עבודה לקדוש ברוך הוא. בזכות זה עם ישראל יהיה להם שכר, חרף עבודתם. את זה אברהם עשה בעקדת יצחק. זה, אתם יודעים, יצחק הוא היה דין. מי יצא מיצחק? יצא מנו עשיו. מידת הדין היה יצחק. זה היה מאוד מסוכן. היה צריך עקדת יצחק שאברהם יכניס אותו לתוך החסד. שמידת הדין תיכנס לתוך עולם חסד יבנה. ואז יש שלמות לכל הבריאה כולה. וזה הזכות שלנו, של עם ישראל. אנחנו לוקחים את מידת הדין שיש בעולם, ואנחנו הופכים את זה לעבודת השם, לקיבול השכר הכי גדול שיש. זה התכלית. זה התכלית. כל זה קרה בעקדה. אברהם גילה שגם הדין הפך להיות חסד. זה ראשית. זה ראשית. וישכם בלעם בבוקר, אמר לו הקדוש ברוך הוא, רשע, כבר, אתה רוצה לקלל? כבר קדמך אברהם ועקד את יצחק, הוא גילה מה זה הראשית האמיתית. אתם יודעים, הקללה של בלעם זה רק רגע. תראו, היום כל הבריאה, אברהם עשה, הוא צירף את הבריאה לדבר שלם. בלעם עושה, הוא שובר את הבריאה, מפריד אותה. לתאווה נבקש נפרד. הוא מפריד את הבריאה. הוא עושה מהבריאה חלקים חלקים, חותך אותה לחלק, גומר עליה. איך היום? תקשורת, עיתונות, הכל כללה. זה מלכלך על זה, זה מלכלך על זה, זה מדבר על זה, זה מלכלך על זה. אהו לא טוב, עושים הפגנה על זה, עושה הפגנה על זה, נלחם עם זה. למה? מה? זה הכללה הכי גדולה שיכולה להיות, שאתה מפריד את הדברים. אתה לא מצרף את הדברים. וזה נראה כאילו, שמע, שהוא מפריד, הוא מצליח. שהוא, תראו את הצדיקים. מה עושים הצדיקים? מה עושים הצדיקים בדור שלנו? הם לא באים ומפרידים. הם באים ומצרפים את הבריאה. מצרפים את הדברים. כל הבריאה כולה זה צירוף אחד גדול. ונגולו כספר השמיים. כל הבריאה כולה צריכים לתפוס אותה שזה הבריאה של הקדוש ברוך הוא. אברהם אבינו הסתכל על הבריאה ולמד תורה. ידע את כל מצוות התורה מהבריאה. אברהם אבינו הסתכל על הבריאה בצורה טובה. הוא הסתכל על הבריאה בצורה אמיתית. הוא צירף את הדברים. יצא לו מזה כל התורה כולה. ולמה הוא? מקלל. כל היום מקלל. אומרת הגמרא בעבודה זרה, אונקל הוא סגר, הוא רצה לדעת בשמיים, הוא רצה להתגייר. אז הוא רצה לדעת בשמיים את מי הקדוש ברוך הוא הכי אוהב. אז הוא שאל את ישו, הוא שאל עוד אחד שמה. ישו אמר לו, אמר לו, מה איתך? אומר, אני נידון עכשיו בצער או תחת. ישו אמר לו. מה הסתכלו שם? והוא אמר לו, איך ישראל למעלה? אמר, ישראל אהובים, מבורכים, תתחבר אליהם. אחרי זה הוא אלא את בלעם. מה בלעם אמר לו? בעולם האמת. בלעם אמר לו, תקלל אותם, תשנא אותם. למה? כי בלעם זה עולם האמת.
הוא אמר את האמת, כי מידתו היא מידת הדין. מידת הדין זה תקלל, תקלל. אבל בלעם, בלעם הצליח, בלעם הצליח, אחרי שהוא הכשיל את עם ישראל לבנות מואב, כן, הכשיל את עם ישראל לבנות מואב, מתו 24,000 משבט שמעון. ונכנסה כללה לשבטי ישראל בר מינן. עד כדי כך שהברכה של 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 משה רבנו בזאת הברכה, הברכה של משה רבנו לא כתוב שם על שמעון. שמעון לא נכלל בברכות. למה? שמעון עליו נתפסה בר מינן הכללה. ועוד בלעם אמר לבלק, תדע לך, כל הברכות של שבלעם בירך חזרו לכללה. הכל חזר לכללה. חוץ מכללה אחת שהיא נהפכה לברכה. מה טוב עליך יעקב, משכנותיך ישראל. איפה נמצאת היום הברכה, רבו ישראל? רק במוסאי. לא, מוסף זה המקור. סתם, כל בתי כנסיות, בתי מדרשות. שם זה המקום היחידי שנמצאת הברכה. המקום היחידי בבריאה שהיום נמצאת ברכה, זה בבתי כנסיות ובתי מדרשות. הכל חזר לכללה. אפילו בבית שלנו זה נחשב כללה. רק בתי כנסת ובתי מדרש. פה נמצאת הברכה. תדעו לכם, העולם רוצה לשים אותנו תמיד במקום שהוא לא המקום של הברכה שלנו. תמיד מוציאים אותנו מהווהי ברכה. סדר הזמן שלנו הוא תמיד כזה, שמיד אחרי פרשת בלק מתחיל סדר שהוא לא ברכה. הנה היה פנחס, עכשיו ימתות מסעה ודברים. קו בית ימים שהם סדר זמן שהוא של כללה, לא של ברכה. אחרי פרשת בלק מכניסים אותנו לסדר זמן שהוא לא של כללה, והוא לא של חסד. תמים הימים האלה, כף בית ימים, כנגד כף בית ימים של יום טוב, כנגד כף בית ימים של יום טוב. יום ראשון עשיתי שיעור ביזדים, תראו את זה בערוץ יזדים מוסאיו, על העניין של הכף בית אותיות. כף בית ימים כנגד כף בית אותיות, שגם האותיות בוכות על החורבן. אלו ימים רעים, במיוחד היום, בעניין של הנגיף. איזה ברכה יש, מה איזה ברכה יש? אנשים הולכים ברחוב, מסכות, לא יודעים מה יהיה, יש הפגנות, יש באיראן יורים, בסוריה יורים, פה יורים. הייתם בשבת, מה היה פה בשבת עם הערבים? עשו לנו פה משמונה בבוקר, קפצונים היה פה. שעה וחצי, וואי, חשבתי בא משיח. הייתי בטוח שבא משיח. אמרתי גוג ומגוג, אתם יודעים, גוג ומגוג צריך לבוא לירושלים למלחמה. אז נכון, בונים, אומר המדרש, שלפני שיבוא משיח, כל ארץ ישראל תהיה כבישים. איזה כבישים בונים היום? שתבח שם עולה, תראו בכניסה לירושלים. איזה גשרים, איזה כבישים, למה? צריכים כל אומות העולם לבוא על ירושלים למלחמה. איך הם יבואו? צריך כביש 6 ושיבואו כולם. דובר על טנקים, מטוסים, כולם צריכים לבוא. מה זה איזה שעות? לא, היה גם רובים אמיתיים. אז אמרתי, אולי הצטבח שמו, התחילים להגיע חבר'ה. חמישה דברים הראו את אבותינו ב-17 בתמוז. כל מה שצריך לחבר אותנו לאותה מציאות אמת של אברהם הבינו, נוטל מאיתנו. וכאן ראשית כל הצרות, נכנסנו למערכת של זמן, להכניס אותנו לראשיתה של אל זוהם. התורה נשרפה, הוא עמד צלם בהיכל, לוחות נשתברו. ירושלים שהייתה מוקפת חומה, הייתה מקום המגדל, מקום של הברכה,
שלמה המלך, איזה ברכה הייתה בזמנו. חנות של שימון תכשיטים, הוא היה פושט רגל בזמנו של שלמה המלך. היה זהב ברחובות. היה פה עצי אקליפטוס, היינו מריחים ריחות של עצי בסמים, מוצא שבת, לא היית צריך להחזיק, היית מברך באוויר. איזה שפע היה. איזה שפע היה. כל המועדים שלנו הם ימי התיקון. כל המועדים שלנו, כנגד אותם ימים, יש לנו סדר זמן של כל רודפי ההסתיגוע בין המצרים. וכל זה בא לנו מכללו של בלבילה. ואל זוהם בכל יום, הפך מהחסד. הצעתו לשלוח לנו את בנות מואב, היום מי לא יכול ללחתו היום? שנייה וחצי היום, אנשים חוטים, בנות מואב, השתבח שמו לעד היום. וואי וואי, הישר מי שהיום שומר על עצמו, וואי וואי וואי. איזה ברכות, איזה ברכות יהיה לו על ראשו, איזה ברכות. איזה שפע יחול עליו, איזה שפע, וואי וואי. זה הימים, אנחנו צריכים בימים האלה, אנחנו צריכים בימים האלה יותר מתמיד להיות בבתי כנסיות, בבתי מדרשות. בימים של הכללה, שיהיה ברכה, איפה נהיה? איפה נהיה? רק פה, רק בבתי כנסיות ובבתי מדרשות. זה הלימוד שלנו, רבו ישראל. אדם צריך להיות בבתי כנסיות ובבתי מדרשות. אדם צריך להתחבר לבורא עולם, לחיי הנצח. אדם, אתה רוצה ברכה? רוצה ברכה? יש כאלה עכשיו, סגרו מסעדות, סגרו חניות, סגרו הכל. למה, למה? למה בורא עולם גרם לכל אחד לעשות את זה? יש כאלה, מה עושים? הולכים עושים הפגנה. נו מה, אתה עושה הפגנה על בורא עולם? מה אתה חושב? עושה הפגנה, שלטים. היי, בורא עולם, סגרת לנו את השפע, איפה השפע? איי, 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 אם היו בני אדם יודעים מה זה, היה להם קצת דעה, קצת בינה, קצת שכל, קצת, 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 קצת חשבון, קצת, קצת חשבון נפש, קצת. קצת, מי מביא לי פרנסה? מי, מי, מי? ביבי נתניהו מביא לי פרנסה? מי? מי? עשיתי שיעור לפני שבועיים, שאחד מעיקרי האמונה של הרמב״ם, שהקדוש ברוך הוא מצאו משגיח, והעיקר אחריו זה שהקדוש ברוך הוא נותן שכר טוב לצדיקים ומעניש לרשעים. שואל הרב מבריסק, אומר, אם הקדוש ברוך הוא מצאו משגיח על כל דבר ודבר בבריאה, ממילא, אז הוא נותן שכר טוב לצדיקים, מעניש לרשעים, לא? אז למה צריך לכתוב את זה פעמיים? אומר הרב מבריסק, הוא מביא מדרש, המדרש אומר, זה שהוא חזק באמונה, אז אני צריך לדבר רק שעה, רק על זה. אני מדבר לכם את זה בחמש דקות, כמה ממתקים לכבוד שבת. אומר, יש מדרש שאומר שהקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא, אין עוד מעט אותו בעזרת השם, מביא ספר תורה בחיקו, ואומר, כל מי שעסק בתורה יבוא ויקבל שכר. מי נכנסים קודם? נכנסים רומי, למה הם חשובים היום? נכון, הם חשובים? זה היום התקשורת, הבנקים, כל המערכת, בתי המשפט, אלה רומי אלה. אלה, אתה יודע, היום רומי לקחו מיוון, תמיד אני אומר. יש היום אצטדיון, חניון, קניון, אייפון, בסוף יוון. זה מלכות רומי. זה מלכות רומי. אנחנו בתורה, אנחנו צריכים קניון, צריכים אצטדיון, צריכים חניון, צריכים אייפון. מי צריך את זה בכלל? זה קודם מלכות רומי. אז בגלל שהם חשובים היום, אז הם נכנסים ראשונים. ואז הם אומרים לקדוש ברוך הוא, אנחנו נתנו, בנינו קשרים, בנינו ארמונות, בנינו כרכים, וכל זה עשינו בשביל שישראל יעסקו בתורה. תגידו לי, הם לא מתביישים לשקר? עולם האמת. יא חביבי, עולם האמת. איך אפשר לשקר לבורא עולם? זה עולם האמת. מילא בלעם, מה שאמרנו מקודם, הוא כזה. זה הייעוד שלו.
אז הוא לא משקר, הוא אומר את האמת. אבל הם לכם משקרים, הקדוש ברוך הוא אומר לו שקרנים, שוטים שבעולם. כל מה שעשיתם זה היה בשבילכם. עשיתם ככים להושיב במזונות, עשיתם מחצאות בשביל ההנאות שלכם. ואז הוא מעיף אותם, שואל הרב מבריסק, מה היה פה? איך הם משקרים? אומר הרב מבריסק, הם לא שיקרו בכלל. שהקדוש ברוך הוא מצוי ומשגיח, הכוונה היא כזאת, שכל מה שקורה בעולם, כל מה שקורה בעולם, אם הקדוש ברוך הוא זה לא בתוכנית שלו, זה לא היה קורה. כל מה שהעבירות שיש שם בעולם, כל הפריצות, כל הזימה, הכל, הנגיף, המלחמות, הכל מכל כל, בהשגחה פרטית מיוחדת שבורא עולם, זה התוכנית שלו. זה התוכנית של בורא עולם. ככה מתגלגלים הדברים לפי בורא עולם. אף אחד פה לא עושה נגד בורא עולם. הכל לפי התוכנית. אם מישהו מתכנן לעשות משהו וזה לא היה בחשבון של בורא עולם, הוא לא היה עושה את זה. הוא לא היה מצליח לעשות את זה. הכל, הנגיף, המסכות, הכל, הכל, הכל. הכל זה במוכן ומדויק לפי הספר ולפי התוכנית של בורא עולם. רגע, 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 שנייה, רגע, אבל, אז באמת הגויים, מה שהם עשו, מה שהם בנו כרכים, ובנו סטדיונים, ובנו מחצאות, באמת הם עשו את זה לפי התוכנית של בורא עולם, שעם ישראל ילמדו תורה. הם לא שיקרו, רק הקדוש ברוך הוא, בעיקר השני, אומר להם, חבר'ה, אתם כיוונתם לעצמכם, עשיתם את התוכנית שלי, אבל כיוונתם לעצמכם, אז אתם קבלו על זה עונש. זאת אומרת, אם מישהו עושה עבירות בעולם, הוא יקבל עונש, לא בגלל שהוא עושה משהו שהקדוש ברוך הוא לא רוצה. מה שהוא עושה זה הכל לפי החשבון של בורא עולם. אבל הוא עושה את זה לעצמו, אתה גרמת לעצמך, אתה שותה, אתה גרמת לעצמך, אתה תקבל את העונש על העבירות שאתה עשית לעצמך בעצמך, אבל אתה לא זזת בעולם הזה כלום, כלום לא זזת בעולם. תראו איזה יופי, לפי העיקר הזה יוצא לנו שיש לנו פה עכשיו שיעור גדול באמונה. האמונה שהכל מדויק על ידי בורא עולם. אם בורא עולם עכשיו סגר לאנשים את הפרנסה, זה הכל מאיתו, הכל בחשבון, הכל, כל אחד ואחד צריך רק לעשות את החשבון נפש שלו. הכל מתוכנן, הכל מדויק. תשימו לב, יש כאלה שכן עובדים ויש כאלה שלא עובדים. אלה שלא עובדים, כנראה שצריך לעשות חשבון נפש. כוחי ועוצם ידי, כל מיני סיבות. אני. רוגע הים. הקדוש ברוך הוא משפיל את הגבוהותו של הים. מביא לו איזה שבר בשביל להוריד לו את הגבוהות שלו. גבוהות הלב שלו. אדם פה בנה, עשה לו קיוס, בנה לו שם, עשה לו משרדה. איך אבא שלי סיפר לי אתמול, יש משרדה מאוד מצליחה, בוחרית, מאוד מצליחה. בקורונה בהתחלה הם עשו משלוחים. עכשיו הם סגרו את המסעדה, מצליחה לא מצליחה, אנשים אין להם כסף לקנות. כנראה שגם הם צריכים לעשות חשבון. אבל אנחנו באנו לפה עם תיקון, ויהיה ברכה. הברכה האמיתית שלנו זה פה, זה אברהם אבינו הביא לנו את המהלך הזה. מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל, פה נמצאת הברכה. במיוחד בימים האלה של הכללה, אנחנו נכנס תורה בתי כנסיות, אנחנו נרבה ברכות. הנה, ברוך השם, עוד לא סגרו לנו את הבתי כנסת. עוד לא, ברוך השם. נכון? הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, למרות הכל. אוהב אותנו. רוצה שנבוא אליו, רוצה שנתקרב אליו, רוצה שנתחבר אליו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.